שלום, וברוכים הבאים למבזק חדשות הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. וואו, כמה שקשה כל פעם להגיד הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. אנחנו במבזק חירום לשעת חירום. ההפיכה המשטרית בישראל החלה. אנחנו רואים את זה קורה באמצעות חבילת החוקים שמקדמת הקואליציה המסתמנת. חבילת החוקים הזאת, צבר החוקים הזה, אחד אחרי השני, הבליץ החקיקתי הזה מבשר שבישראל החלה הפיכה משטרית. הם משתמשים במושגים של דמוקרטיה תוך עיוות של המושגים האלה, כאשר בעצם מה שהם מנסים לעשות זה לבטל את הדמוקרטיה ולייסד כאן משטר חדש, משטר דיקטטורי, פשיסטי, דורסני, בריוני ומושחת. זה לא יהיה משטר שמשרת את הציבור, זה יהיה משטר שדורס את הציבור. וכמו שראינו בהיסטוריה ובמדינות אחרות, ראינו רודנות עולה באמצעים דמוקרטיים. ראינו בהיסטוריה איך מגיע השלטון חדש כשהוא נבנה על הכלים הדמוקרטיים, מנצל את הדמוקרטיה, מנצל את הפרצות, מנצל כל כלי דמוקרטי אפשרי, מעוות את השימוש במילה דמוקרטיה, אבל הרוב אמר כאילו זה רק זה קיים, ואז הופך לשלטון דיקטטורי, למשטר דיקטטורי. עכשיו, כדי להסביר את זה, אנחנו צריכים רגע לראות את רשימת המקולת של כל הסעיפים, של כל הדברים שמתרחשים עכשיו. איזה דברים התחילו להיות מקודמים בחקיקה, איזה דברים נמצאים על השולחן, איזה דברים סוכמו בהסכמים קואליציוניים, אלה יוזמות נמצאות ממש בקצה השרוול, עוד רגע שולפים אותן. בואו רגע נעבור, אני האמת לא יודעת במה לפתוח, אבל בואו ננסה רגע לעשות את הרשימה של מה הם התחילו לעשות ומה הם מתכננים לעשות, מה נמצא על השולחן. אז אחד, נפתח בזה שחוק דרעי, החוק הפרסונלי המושחת, שתפקידו להכשיר עבריינים לשלטון, וספציפית עבריין מסוים אחד, החוק הזה עבר בקריאה ראשונה. זה קרה הלילה. החוק השני שעבר, שהוא גם חוק פרסונלי ושהוא גם חוק שמשנה את השיטה, זהו חוק סמוטריץ', החוק שמאפשר לשר נוסף להיות במשרד הביטחון ולקבל סמכויות, זה שינוי של השיטה. אנחנו יכולים להתבונן ולראות איך הם ממשיכים לקדם את חוק בן גביר, כאמור עוד חוק פרסונלי, וזה חוק שמשנה את היסודות שעל בסיסם פועלת המשטרה. זה חוק ששם לו למטרה להפוך למשטרה פוליטית. משטרה פוליטית, מיליציה של בן גביר. הוא רוצה שבסמכותו הוא יוכל להפעיל אותה כרצונו, והוא יוכל להיות בעצם מפכ"ל העל, והמשטרה תאבד מעצמאותה. אנחנו יכולים לראות את היוזמה ששמענו עליה השבוע, רביב דרוקר חשף אותה, יריב לוין שרוצה להוריד את גיל הפרישה של השופטים מ-70 ל-67, זה אומר שכמה שופטים ליברליים יופרשו, זה אומר שאנחנו ממש הולכים לפי המודל הפולני. קודם משתלטים על מערכת המשפט, משתלטים על התקשורת וביי לדמוקרטיה. אנחנו ראינו את זה קורה בפולין ב-2015, ישראל 20, 22, 23, והנה המודל הזה הופך להיות רלוונטי כאן. אנחנו רואים את היוזמות לקחת את היועמ"שים שהם שומרי סף במשרדים, במשרדי הממשלה, ולהפוך אותם למשרות אמון, לנאמנים לשר. אנחנו רואים את הרצון שלהם ואת היוזמה שלהם לבטל את הוועדה לבחירת שופטים ולשלוט במינוי השופטים. עכשיו, המילים המכובסות האלה לא אומרות כלום, אבל אולי המילים הבאות יגידו. למנות שופטים נאמנים, שופטים נאמנים, לא מערכת משפט עצמאית, שופטים שנאמנים לשלטון. הם רוצים גם לבטל את לשכת עורכי הדין, שהיא גם אגב גוף עצמאי, והם רוצים לקחת את תפקיד היועץ המשפטי לממשלה ולפצל אותו, למנות תובע כללי, כאשר התובע הזה יהיה תובע בובה, וכמובן שזו אחת מהתוכניות של נתניהו, איך הוא יבטל לעצמו את המשפט. זה בעצם אחת מהדרכים, יש
שורה של דרכים שהוא מנסה, הוא מנסה לארגן עצמו את כל נתיבי המילוט האפשריים, זה אחד מהם, שיהיה תובע כללי בובה, שפתאום יגיד, לא, צריך למשוך את התיק, להשות את ההליכים, רגע, נבדוק, נראה מה קרה, בעצם להקפיא את המשפט, לעצור את המשפט, ואולי גם לבטל את המשפט. עכשיו, מעל לכל האירועים המשפטיים האלה, שהתוכנית כאן והכוונה כאן היא לרסק את מערכת המשפט לא כסיסמה, לרסק את מערכת המשפט ממש, לרסק את העצמאות שלה, לרסק את היכולת שלה לתפקד, לרסק את מרכז הכובד שלה בדמוקרטיה, להפוך אותה לרשות שופטת תלויה בשלטון, תלויה במינויים של השלטון, רוצה לרצות את השלטון, כזאת רשות שופטת שלא תרצה לבלום את השלטון, שלא תוכל לבלום את השלטון, שלא תוכל לעמוד בדרכו של השלטון, בעצם להוריד כל בלם, להוריד כל איזון, להוריד כל מאזן שיש במשטר דמוקרטי, כדי להפוך את הרשות המבצעת ששולטת גם בכנסת לכל יכולה, דיקטטורה. כאשר אין הגבלות על הכוח, על השלטון, שם אנחנו הגענו לדיקטטורה. עכשיו, מול כל הדבר הזה, מול כל הבליץ החקיקתי והיוזמות האלה, מעל הכל כמובן נוספת לנו פסקת ההתגברות שהם רוצים לקדם, ואני ממליצה לא להירדם ולא לקחת את האמירות שלהם שלא נדחה את זה לסוף מושב החורף בהתחלה, אחרי זה לסוף מושב הקיץ. הם מחכים לרגע להעביר את פסקת ההתגברות. התגברות, וצריך להגיד את זה, פסקת ההתגברות היא שינוי משטרי עמוק. פסקת ההתגברות אומרת שאנחנו מבטלים את הרשות השופטת. זה לא רק שליטה במינוי שופטים, זה לא רק... חזרתם אליי. אני מנסה להתחבר לאיזשהו וי-פיי אחר כדי שלא יהיו בעיות בקליטה, אני לא יודעת למה השיבושים האלה, אבל אנחנו ממשיכים. אני חוזרת שוב. פסקת ההתגברות זה שינוי משטרי עמוק. פסקת ההתגברות זה אומר מתן כוח בלתי מוגבל לפוליטיקאים. זה אומר מתן כוח בלתי מוגבל לנתניהו, שנשחט על ידי סמוטריץ' ועל ידי בן גביר ועל ידי החרדים. זה אומר שהפוליטיקאים האלה, אבל זה אומר שכל פוליטיקאים, אבל עכשיו הם בשלטון והם יעשו הכל כדי לא לצאת ממנו לעולם. זה אומר שאנחנו נותנים, שאם הם יעבירו את פסקת ההתגברות, הם מקבלים בעצם את הכוח לשלוט ללא שום בלם, ללא שום מעצור. זה שינוי משטרי עמוק, וזה, גם הדבר הזה מביא אותנו אל עבר הדיקטטורה. עכשיו צריך להגיד, בנוסף למתקפה המטורללת על המשטר, על הדמוקרטיה, על היסודות שאנחנו חיים כאן, הם בנוסף תוקפים את המדינה, תוקפים את משרדי הממשלה, תוקפים את כל המוסדות. אנחנו רואים פירוק מטורף של משרדים לפירורים, שלא ברור בכלל איך אפשר יהיה לתפקד אחר כך. אנחנו רואים את ההכנסה של אבי מעוז, הומופוב, חשוך, גזען, שבכלל עם תפיסת עולם אנטי נשים של ימי הביניים, לתוך משרד החינוך, לתכנים שיועברו לילדים, לשליטה בתכנים של החינוך. ואנחנו רואים במסגרת הסחיטה שמתנהלת, שנתניהו הוא חלש, הוא רוצה לבטל את המשפט שלו, כולם מבינים את זה וכולם סוחטים אותו. אז אנחנו רואים איך החרדים רוצים לקחת את הכספים שלנו, לשלוח את כולנו ללכת ולשרת בצבא עבורם, בזמן שהם לא, ואז הם עוד רוצים לנהל את חיינו. זאת אומרת, אנחנו רואים, אני מדברת לא על החרדים, על המגזר, אני מדברת על המפלגות החרדיות. אני מדברת על הפוליטיקאים החרדים, שרוצים לקחת את המגזר החילוני, רוצים לקחת את החילונים ולהפוך אותם לעבדים. אתם תשלמו, אתם תשרתו, ואנחנו ננהל לכם את החיים, כי אנחנו העסקנים החרדים שהשתלטנו על נתניהו, כי הוא שחית ורוצה להימלט מהמשפט. עכשיו, את כל האירוע הזה, גם המתקפה על מערכת המשפט, גם הפירוק של משרדי הממשלה, גם הסחטנות של הגורמים הכי שוליים, הכי קיצוניים, הכי גזעניים, הכי חשוכים, הכי ימי הביניים,
כל האירוע הזה מתרחש בבליץ, מתרחש בבת אחת. הם רוצים לעשות את הכל מהר, הם רוצים שלא יהיה לנו רגע להתאושש, לא רוצים שלא יהיה לנו רגע להקים מחאה, להקים זעקה. הם רוצים את הכל לעשות מהר, ממש כמו בדוקטרינת ההלם. עכשיו צריך להגיד, התקשורת המרכזית ממשיכה לא להסביר לציבור מה קורה. התקשורת, מה זה? היא לא רק שהיא מנרמלת את זה, היא מתעלמת. בשלב הזה שבו אנחנו נמצאים, אמור להיות גל שידורים פתוח של מהדורות חדשות, כמו במלחמה. ישראל היא עכשיו תחת מתקפה. המדינה, המשטר, היסודות הם תחת מתקפה. אם היינו עכשיו תחת מתקפת טילים, לא היה גל שידורים פתוח, לא היה גל שידורים מיוחד, לא היינו רואים את האולפנים פתוחים 24/7 ומגיש אחרי מגיש יושב באולפן, אבל אנחנו לא רואים את זה. אנחנו רואים את לוח השידורים רגיל, אנחנו רואים מהדורות שבהם אומרים לנו כמה מילים, אף אחד לא מסביר בתקשורת המרכזית, בעיקר בטלוויזיות, לא מסבירים לציבור, לא מסבירים את המשמעות של הדברים, למעט, שוב, אני נותנת הסתייגות, יש עיתונאים אמיתיים, אבל הם איים, איים של עיתונאות. רוב התקשורת המרכזית היא נגד הדמוקרטיה. היא פועלת בשירות של השלטון החדש, המושחת, הוואנאבי דיקטטור, הוואנאבי פשיסטי. זה מה שקורה כרגע. מעצם העובדה שהם מנרמלים, מעצם העובדה שהם מתעלמים, ומעצם העובדה שהם ממשיכים כרגיל. ואם הם כבר מדברים על התוכן, אז על מה הם מדברים? הם מדברים על זה מתוך זווית אישית, רכילאית. האם בן גביר יפטר או לא יפטר את המפכ"ל? אולי נדבר על מה המשמעות של משטרה פוליטית, ולא אם זה, אם המפכ"ל היה או לא היה בבת מצווה, אם זה משנה. אולי נדבר על מה יכול בן גביר לעשות עם הסמכויות שהוא רוצה? האם הוא יכול לבוא ולקחת אנשים שיוצאים להפגין ולמנוע מהם להפגין ולפזר הפגנות? בואו נדבר על האמירה של חבר ממפלגתו של בן גביר השבוע, צביקה פוגל, שאמר שבן גביר יוכל להחליט שההפגנות בבלפור מפזרים ובמקום אחר לא. זאת אומרת שיהיה אפשר לבוא ולעשות דיכוי של הפגנות על ידי השר, על ידי הפוליטיקאי, באמצעות המשטרה. בואו נדבר על זה, אבל התקשורת לא מדברת על זה, לא מסבירה את זה, לא מבהירה לציבור שהוא נמצא בשעת חירום. זוכרים שהייתה שעת חירום עם הקורונה, נתניהו עלה, הדרמה, היו מסיבות עיתונאים, והתקשורת התגייסה. התקשורת עברה למדי שעת חירום, הזמינה אנשים, הזמינה פרשנים, ישבו המומחים באולפנים. איפה המומחים האלה? איפה המשפטנים שיסבירו שאנחנו נמצאים כאן במתקפה על המשטר? איפה הפרשנים והמשפטנים שיגידו? איפה הכותרות שיכתבו שבישראל החלה הפיכה משטרית? איפה גל פתוח? איפה הצ'קלקות? אז התקשורת נגדנו, והתקשורת משרתת את הצד השני, ואנחנו צריכים להיות אנחנו אלה שמסבירים אחד לשני, למכרים שלנו, למשפחה שלנו, לשכנים שלנו, לילדים שלנו, לחברים שלנו, מה קורה כאן. אבל צריך להגיד, בתוך השחור משחור הזה, בתוך האפלה הזאת, ובתוך התסריט הבדיוני והבלתי נתפס שהתגלגלנו לתוכו, יש נקודת אור, יש כמה נקודות אור. ואחת מהן זהרה במיוחד אתמול, כאשר היועצת המשפטית לממשלה עלתה למגרש, ובמילים נוקבות וברורות, היא הסבירה לציבור מה קורה כאן. ובעצם מילאה את תפקידה כשומרת סף מהמעלה הגבוהה ביותר. ואני מזכירה, היועצת המשפטית לממשלה היא המוסמכת, היא הפרשן המוסמך ביותר לפרש את החוק בישראל, מעליה יש רק את שופטי בגץ. והיא הסמכות העליונה בכל מה שקשור לשלטון החוק והיסודות של המשטר מבחינת הפרשנות של הדברים, איפה הדברים מתיישבים, איפה הדברים מתנגשים, והיא מסבירה לציבור שאנחנו בסכנה. היא מדברת במונחים של שינוי משטרי. אני רוצה להקריא לכם כמה ציטוטים מהדברים שאמרה היועצת אתמול. היא מדברת על כך שצבר ההצעות שעל הפרק עלול לשבש את מערכת האיזונים והבלמים בין רשויות השלטון.
והיא אומרת, הרעיון לפיו נכון או ניתן לבצע שינוי עמוק במארג המשטרי באבחת חרב, שגוי בעיניי. היא מדברת על כך שעושים שינוי משטרי בחקיקת בזק. והיא אומרת, שינוי משטרי מהותי דורש חשיבה מעמיקה ושיקול דעת מושכל. כלומר, היועצת המשפטית מסבירה לנו שמה שאנחנו רואים כאן זה שינוי משטרי מהותי. זה לא אורלי באיזה מבזק. זאת היועצת המשפטית לממשלה. עוד ציטוט, ללא ביקורת שיפוטית וייעוץ משפטי עצמאי, נוותר עם עקרון שלטון הרוב בלבד. עכשיו, אנחנו תכף נדבר על זה, אבל מסבירה היועצת המשפטית שעקרון שלטון הרוב בלבד זה לא הבסיס של דמוקרטיה, זה לא הסיפור. והיא מדגישה את החשיבות של מערכת משפט עצמאית, של ביקורת שיפוטית, של היכולת של השופטים לבקר את מה שעושה השלטון ולשים לו בלמים אם הוא סוטה מכללי המשחק. ועוד ציטוט חשוב, היא אומרת, פוליטיזציה, מדברת על חוק בן גביר, פוליטיזציה של מערכת אכיפת החוק, זאת אומרת המשטרה, פוליטיזציה של מערכת אכיפת החוק תוביל לפגיעה קשה בעקרונות הבסיסיים ביותר של שלטון החוק. והיא ממשיכה, אם תיווצר ולו תחושה של פוליטיזציה של מערכת אכיפת החוק, ולו תחושה, כן? ולו תחושה של פוליטיזציה, תהיה זו מכה אנושה ליכולתה לתפקד, ליכולתה של מערכת אכיפת החוק, ליכולתה של המשטרה לתפקד, ופגיעה קשה באמון הציבור. בעצם היועצת המשפטית לממשלה מזהירה שהפוליטיזציה יכולה לחרב את המשטרה, יכולה לחרב את היכולת שלה לתפקד ולרסק את האמון של הציבור. כל מה שיכול להיווצר כאן זאת פשוט אנרכיה. אנרכיה מוחלטת. כל הסדר הקיים על סף התפרקות כתוצאה מהמהלכים האלה. עכשיו, היועצת המשפטית לממשלה כתוצאה מזה חטפה מתקפות מהקואליציה המסתמנת, מתקפות קשות שבלתי נתפס בכלל. איך מדברים ליועצת משפטית? איך בכלל הדרך שבה מעבירים את הביקורת? נגיד שיש למישהו ביקורת, לגיטימי להעביר ביקורת, גם אני העברתי ביקורת על יועץ משפטי בעבר, הדרך שבה הם עושים את זה, וכמובן באמצעות שקרים, ותוך ריסוק המוסד הזה שנקרא היועץ המשפטי לממשלה, מאיימים לפטר אותה, לטפל בה, לנקוט. הבריונות הזאת, הדורסנות הזאת, הדרך שבה הם מתבטאים עכשיו כלפי היועצת המשפטית לממשלה, זה בדיוק הפרומו לשלטון שהולך להיות כאן. שלטון שמחרב את מוסדות המתינה, ובלבד שהוא יבצר לעצמו את השלטון הדיקטטורי של עצמו. עכשיו צריך להגיד, עמדה על כך היועצת המשפטית, והיא אמרה שהמהלכים האלה הם בעצם כאילו יש רק את עקרון שלטון הרוב, ואנחנו שוב נחזור ונגיד, כי זה אחד הדברים שעולים ברשתות החברתיות, אבל מה אתם רוצים? היו בחירות, הרוב אמר. כן, היו בחירות. לא, הבחירות לא היו על ביטול הדמוקרטיה. ביטול הדמוקרטיה לא היה בקמפיין של אף מפלגה. ובוודאי לא בקמפיין של נתניהו, בוודאי לא בקמפיין של הליכוד, זה גם לא במצע של הליכוד, ביטול הדמוקרטיה. גם לא היה בקמפיין הבחירות הצעות לשינוי משטר. הייתה מפלגה אחת שפרסמה, העוצמה היהודית, סליחה, הציונות הדתית, סמוטריץ', שפרסמו תוכנית משפטית מסוכנת שאנחנו רואים את השלבים שלה מתחילים להתרחש כאן. אבל אני מזכירה, זאת מפלגה שיש לה 6-7 מנדטים. נתניהו לאורך כל הקמפיין, להפך, שדיברו אנשים מתוך הקמפיין שלו ואמרו שינויים במערכת המשפט וכו', ניסו להרגיע, אמרו לא, מה פתאום, לא יהיה. הוא דיבר על יוקר מחיה, הוא דיבר על הסכם הגז. אתם שמעתם את נתניהו אומר שהוא הולך לשנות את המשטר? אתם שמעתם שנתניהו אומר שהוא הולך לבטל את הדמוקרטיה? אז לא, הרוב לא ידע שאלה בחירות על עצם קיומו של משדר דמוקרטי. וצריך גם להגיד יותר מזה. אנחנו רואים כאן את הקואליציה המסתמנת משנה את הכללים תוך כדי המשחק. זאת אומרת, הם לא מצליחים להקים, בגלל הדרישות הקואליציוניות ההזויות של השותפים, הם לא מצליחים להקים ממשלה, אז הם משנים את החוקים כדי להקים ממשלה. אבל סליחה,
החוקים יכולים, לא אמרנו שאין חוקים רטרואקטיביים, לא אמרנו שמה פתאום חוקים פרסונליים, אנחנו רואים ארבעה חוקים פרסונליים, אנחנו רואים יש חוק בן גביר וחוק סמוטריץ' וחוק דרי וחוק נתניהו, אנחנו רואים ארבעה חוקים פרסונליים, אנחנו רואים אותם משנים את הכללים כדי לארגן לעצמם את השלטון, כדי לארגן, זה אומר שזאת ממשלה לא לגיטימית. אם אתם לא מצליחים לקום על בסיס החוקים הקיימים, ואתם צריכים לשנות את החוקים כדי לקום, זה אומר שאתם לא ממשלה לגיטימית, שלא לדבר על כך שהשינויים האלה הם בחקיקת בזק, שלא לדבר על כך שכל זה נעשה בעצם כמהלך גדול ורחב לשינוי המשטר. עכשיו צריך להגיד, שוב, מול כל האפלה הזאת, יש נקודות אור. אנחנו רואים אתמול את בחירי מגזר ההייטק, הקטר של המשק, המגזר בעצם שהכלכלה הישראלית, זה המגזר הכי מצליח בכלכלה הישראלית, זה המגזר שמושך למעלה וקדימה את הכלכלה הישראלית. אנחנו רואים את בחירי ראשי ההייטק וגם קרנות הון סיכון ועוד קמים ואומרים, סליחה, השינויים המשטרים האלה וכל החקיקה ורמיסת מערכת המשפט וכולי, כל הדברים האלה יש להם משמעויות כלכליות, יש להם משמעויות של הברחת משקיעים, של בריחת חברות מישראל. ובעצם באים ואומרים שזה לא משהו שנשאר רק באזור המשפטי, או שזה רק איזשהו דיון עקרוני, יש לזה השלכות, השלכות כלכליות. זה יכול להביא לריסוק המדינה. אני רוצה להזכיר משהו שאני חוזרת עליו, כבר לא רק חודשים, כבר שנים, אני מזכירה, שמדינות מושחתות, שהופכות לדיקטטורות מושחתות, אוקיי? מדינות שיש בהן שחיתות שלטונית, והשלטון הופך להיות שלטון רודני ומושחת בו זמנית, אלה מדינות שקורסות. הכלכלה מתרסקת, יש בריחה של חברות, משקיעים לא באים, הכל מתרסק מבחינה כלכלית, מוחות בורחים, האוכלוסיות החזקות והגורמים החזקים עוזבים את המדינות האלה. בוודאי אם אתה לא יכול לדעת אם יש לך את זכות הקניין, בוודאי אם אתה לא יכול לדעת שיש פה משטרה שהיא עצמאית, שיש פה מערכת משפט עצמאית. חברות נמלטות, משקיעים לא באים, המדינה מתרסקת, נשארים רק האנשים שלא יכולים לצאת מכאן. אז נשארת כאן מדינה שהיא ענייה, שהיא חלשה, ומדינות שהן בהתרסקות כלכלית, הן גם בהתרסקות ביטחונית. האויבים, ולישראל לא חסרים אויבים, יזהו את החולשה הזאת. אם אתם חושבים שהצבא יתפקד, וזה עוד לפני כל הפירוקים של סמוטריץ' והיחידות והכאוס והמגב ובשטחים, וכל האירוע עם בן גביר סמוטריץ' ומה יהיה עם מערכת הביטחון, עוד חוץ מזה. עצם ההתרסקות של המדינה, עצם המעבר לשלטון דיקטטורי, למשטר דיקטטורי מושחת, יביא להתרסקות ביטחונית. וישראל נמצאת בסכנה קיומית. זה לא רק שזה הדמוקרטיה, זה לא רק מילים, זה הכל מעשים, זה הכל מתרגם בסופו של דבר לחיים שלנו. אנחנו ששולחים את הילדים לצבא, אנחנו שחיים ומשלמים מיסים ואמורים לקבל שירותים, אנחנו שרוצים להתהלך ברחוב בביטחון, אנחנו שרוצים שתהיה פה משטרה מתפקדת, מערכת משפט מתפקדת, ושלא שחיתות תשלוט בנו. כל הדבר הזה יחלחל, ירכיב, וישראל לא תשרוד את הדבר הזה, לא תשרוד את הדבר הזה. חייבים להגיד את זה כדי שאנשים יתעוררו להבין כמה חמור המצב שאנחנו נמצאים. אז חזרנו לנקודות האור. ההייטקיסטים עלו למגרש, והם מצטרפים למאבק, והם מצטרפים לעוד קבוצות שכבר נמצאות על המגרש במאבק הזה, במאבק על המערכת המשפט, על הדמוקרטיה, לשימור הדמוקרטיה, להצלת הדמוקרטיה, מול המתקפה הברוטלית והדורסנית והמושחתת והבריונית. אנחנו רואים גם את עורכי הדין, עורכי דין מהמגזר הפרטי שפתחו השבוע בקמפיין נגד פסקת ההתגברות, מטה מאבק הגלימות. אז אנחנו רואים את עורכי הדין ואנחנו גם שומעים שמדברים בעצם והם אומרים, השופטים לא יכולים לקום ולדבר, אז אנחנו קמים ומדברים. ואנחנו רואים גם אנשי אקדמיה, ראינו מרצים ואנשי רוח, וסטודנטים, התעוררות גם בקרב הסטודנטים, ואנחנו רואים גם התעוררות יותר ויותר בציבור הרחב.
אנחנו ראינו את זה גם באמצעות המחאה נגד הכנסת אבי מעוז למעורבות במשרד החינוך, אבל אנחנו רואים שכולם, שהתבשיל הזה שנקרא דעת הקהל הציבורית, למרות התקשורת, על אף ניסיונות ההרדמה של התקשורת, על אף ניסיונות ההרדמה של נתניהו, לא, אל תדאגו, אנחנו נייצר חשמל בשבת, מה, זה רק עז, אני רק הכנסתי, אל תדאגו, הכל, למרות כל הדברים האלה, אנחנו רואים את הציבור דרוך, ואני כבר אומרת לכם, יש מאות אלפים שמחכים לרגע לצאת, ואני לא יודעת אם הרגע הזה, תכף נדבר על מה קורה מחר, אני לא יודעת מתי המאות אלפים האלה יבינו שזה הרגע, אבל הם מחכים לצאת, הם מבינים מה קורה כאן, והם יצאו ברגע שהם יבינו שזה הרגע לצאת. ככה שיש נקודות אור בתוך האפלה, הנקודות האלה זה שומרי הסף, זאת אומרת, היועצת המשפטית לממשלה שקמה באומץ, ואלה האזרחים והקבוצות השונות, כולל הצטרפות של המגזר העסקי, שזה כוח אדיר למאבק. אם ההצטרפות של המגזר העסקי תתרחב ליותר ממגזר ההייטק, תתרחב לענפים שונים, אם יצטרפו ארגוני עובדים, אנחנו נהיה בכלל בסיפור אחר לגמרי של הפגנת עוצמה אזרחית והתנגדות אזרחית. התנגדות אזרחית דמוקרטית, חוקית, בלתי אלימה, לגיטימית, בתוך כללי המשחק הדמוקרטי, אבל נחושה ושלא מוותרת. יש כאן ציבור שלא מוכן לתת להם לעשות את זה. יש כאן ציבור שלא מוכן שיגנבו לו את המדינה. יש כאן ציבור שלא מוכן לא לשלם את כל המיסים ולשלוח את כל הילדים לצבא כדי שאחרים ינהלו את חייו, ועוד ישליטו פה משטר דיקטטורי רודני שיגיד לו מה לעשות, איך לחיות, איך להסתובב, איך להתלבש, ועוד שחיתות תהיה בעצם הדבר שמנהל את הכל. אם אפס יכולת של האזרח להתגונן מפני השלטון, מפני העריצות של הרוב. אפס זכויות אדם, אפס זכויות למיעוט, אפס הפרדת רשויות, אפס איזונים ובלמים, רק עריצות הרוב. יש ציבור שלא מוכן לוותר, וזאת הנקודה. מחר, מוצ"ש, או מתי שתשמעו את זה, אם אתם שומעים את זה בשבת, או אם אתם תשמעו, מוצאי שבת, הפגנה, קבוצות מחאה שונות, ארגנו אותה והוציאו את הקריאה. זה קורה בהבימה, זה קורה בשמונה בערב, זה קורה בתל אביב. קל להגיע, מכל הארץ אפשר להגיע. עולים על רכבת, עולים על אוטובוס, עולים על כל תחבורה שנוחה לכם. מכנים, קל להגיע להבימה בתל אביב. זה לא מסובך כמו בירושלים. אין שום סיבה שכל מי ששומע את המבזק הזה, שמעביר את זה לאנשים אחרים, ודואג שאנשים אחרים יגיעו, אין שום סיבה שלא יצאו מחר, שלא יצאו במוצ"ש, המונים לרחובות. זה חשוב להראות ליועצת המשפטית לממשלה שהיא לא לבד. היועצת המשפטית לממשלה צריכה לדעת שיש לה גיבוי ציבורי, ושהאומץ שהיא מפגינה כשהיא בעודה בתפקידה, לא אחר כך כותבת את זיכרונותיה, בעודה בתפקידה, עומדת מול השלטון שרוצה לפרק את כל המוסדות פה, ועומדת מולו ואומרת, סליחה, זה שינוי משטרי, זה לא יכול לעבור ככה, זה ריסוק של המשטר, זה לא יכול לעבור ככה. היא צריכה לראות שיש לה גיבוי ציבורי. וגם מערכת המשפט, כן, כן, שופטי העליון, יגיעו אליהם עתירות, יגיעו עתירות על החוקים, יגיעו עתירות על חוק דרי, על חוק סמוטריץ', על איך זה עבר, על חוק בן גביר, יגיעו עתירות. ושופטי בגץ צריכים לדעת, הם כשלו בפסיקת 11-0, ואולי לפחות חלק מהם מבינים את זה. אני מקווה שכולם. הם כשלו שם, אבל הם צריכים לדעת שהציבור לא יכול לבד לשמור על המבצר. גם השופטים צריכים לפתח עמוד שדרה איתן ועצמאי, ולקחת דוגמה מהיועצת המשפטית לממשלה, ולהבין שהם צריכים לפעול ללא מורא, ללא משוא פנים, ללא שום שיקול של פוליטיקות כאלה או אחרות, לפי החוק, כפי שהם אמורים לפעול, ובאומץ, ללא מורא, באומץ. וזה האירוע שאנחנו נמצאים בו. אנחנו נמצאים באירוע טקטוני, הלוחות זזים. היסטוריה נכתבת as we speak. והשאלה היא,
האם נקודות האור האלה יצליחו לחבור לאור אחד גדול. הנה, יצא לנו מטאפורה מחנוכה שתכף מגיע. אנחנו צריכים את המאמץ הזה. והחברה האזרחית שיוצאת לרחובות צריכה לשלב כוחות עם כל הגורמים שנמצאים על המגרש. והאופוזיציה צריכה להתלכד, להניח למשקעים, להניח לתחרות, להניח לביקורת, להניח לכל מה ש... לכל החתולים שעוברים ביניהם, להניח את הכל הצידה ולהתלכד יחד. האופוזיציה צריכה להיות עם מטה משותף למאבק הזה שמתפקד, שפועל. לפיד וגן צריכים להבין שזאת מלחמה. וכמו שהם יודעים לשתף פעולה כראש ממשלה וכשר ביטחון, הם צריכים עכשיו לשתף פעולה כשני פוליטיקאים באופוזיציה שמבינים שאנחנו במלחמה. זה עכשיו ישנים עם נעליים על הרגליים. מלחמה. אז צריך להיות שיתוף פעולה בתוך האופוזיציה. ובחברה האזרחית, הגופים השונים, הקבוצות, כל הדבר הזה צריך להתכנס. וצריך להיות שיתוף פעולה בין האופוזיציה לחברה האזרחית, שזה לא יתפזר, שהדברים יהיו עם כוח אחד, ממוקד, לכיוון אחד, למטרה אחת, שיהיה תאום. הדברים האלה, אנחנו נמצאים בשעה כל כך צבוכה. האירוע הוא כל כך עצום. האירוע, אנחנו נמצאים מול מתקפה כל כך פרועה, כל כך משולחת רסן, כל כך בריונית, כל כך אגרסיבית, כל כך מרובה, בכל כך הרבה חזיתות, שאנחנו צריכים את כל הכוחות שאפשר, ואנחנו צריכים שהם יעבדו הכי הרבה בתאום שאפשר, הכי הרבה בשיתוף פעולה שאפשר, הכי הרבה ביחד, הכי הרבה מכוונים למטרה. ואני אחזור ואומר, זה אפשרי. אפשר לעצור את זה. אלה תסריטים באמת מהחלומות הכי גרועים שיכולנו לדמיין, זה תסריטי בלהות, אבל, זה בכוחנו לבלום את זה. תזכרו, כאשר יצאו בעבר בישראל אנשים לרחובות במסות, דברים השתנו. ונתניהו משקשק ממחאות. ושותפיו אולי כרגע הם באיזושהי... מרגישים מאושרים, הנה הם הגיעו, הנה הם זכו, מרגישים כאילו הם זכו באיזשהו לוטו, הם באופוריה. אבל ציבור ענק ברחובות, ואני מדברת גם אליכם, מצביעי ליכוד, אנשים שאוהבים את נתניהו, מותר לאהוב את מי שרוצים, אנשים שתמיד הצביעו לליכוד, כל חייהם, מותר, זה בסדר לרצות ולאהוב איזשהו בית פוליטי, אבל שרואים שהפתק שהם שמו הולך למקומות הלא נכונים, שרואים שבשמם הולכים להחריף פה את המדינה, גם אתם יכולים להיות חלק מהמאבק הזה. מותר לכם לבקר את השלטון שבו בחרתם. מותר לכם לבוא ולהשים לשלטון הזה תמרור עצור. אז אני אומרת, זה אפשרי. זה בכוחנו. אבל אנחנו צריכים לדאוג שכמה שיותר אנשים ידעו את הסיפור. אם התקשורת לא מתפקדת, אז אנחנו נתפקד. אז תפיצו את הסרטון הזה. תפיצו את כל החומרים שאתם רואים בנושא הזה. תעזרו לכל האנשים באזורים שלכם להתעורר ולפקוח עיניים. ולהבין שאנחנו נמצאים באירוע הזה. במוצאי שבת, 20:00, הבימה, צאו לרחובות ותתחברו לקבוצות המחאה השונות. תעקבו אחרי מי שמעדכן על הפגנות. כי איך נגיד, נראה לי שזאת רק ההתחלה. עד כאן, מבזק חדשות הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. היינו בשידור חי, תודה לכל התומכות והתומכים בקמפיין מימון המונים שמאפשרים לי להמשיך לעבוד ויחד איתכם לפעול כדי להציל את הדמוקרטיה שלנו. תהיו טובים, תעשו טוב, מחר ברחובות, שידור חי גם משם, להתראות.